אנחנו נערכים לקראת עלייה המונית להר הבית ביום ירושלים. אנחנו מדברים על סדרי גודל של אלפים, אולי אפילו מספרים שלא ידענו, לא הכרנו כמותם לפני כן. אני מאוד מקווה שהמשטרה תהיה ערוכה, תפתיע אותנו ותהיה ערוכה, זה אומר שאנשים יבואו ולא יצטרכו להמתין על שעות רבות, שלא ניתקל בנוכחות של ערבים שירצו להציק לנו, שהמשטרה תהיה ערוכה לפני כן. ותהיה ערוכה לקראת שהכניסה תהיה זורמת. אלפים זה דבר שהוא לא מסובך אם נערכים כמו שצריך. אתה אומר ערוכה כי ראינו מה קרה בפסח. כן, לצערי בפסח המשטרה כאילו הפתיעה אותה שפתאום היה פסח, והפתיעה אותה שפתאום רמדאן, והגענו לשם, אלפי צעירים פיזרו ברחבי ההר באופן חסר תקדים, אלפי סלעים, חסמו את כל השבילים, עבדו לילה שלם, ופתאום בבוקר, הנה בבוקר, והנה היא לאה. מה זה הדבר הזה? משטרה צריכה להיות ערוכה, להעביר מסר מאוד ברור לכל הגורמים, לוואקף, לירדנים, למוסלמים. רבותיי, יהודים ייכנסו בשעה 7 בבוקר ביום ראשון. עליכם האחריות שהכל יהיה מוכן. אם לא, המשטרה תיכנס בכל הכוח. ותודיע את זה, כבר עם ועדה. איך אתה רואה את הפסיקה של בית המשפט? תראה, מצחיק אותי שאנחנו 55 שנה, אחרי שקיבלנו כזאת מתנה מאת הקדוש ברוך הוא, נס גדול, עדיין מתווכחים, מותר למלמל, מותר להשתחוות, מותר מה, מותר ההוא. הגיע הזמן לשנות את המוזיקה בהר הבית. לא יכול להיות שמתווכחים אם מותר למלמל, אבל לא שמענו את המלך אבדאללה ואת אבו מאזן שמגנים את התפילה בהר הבית, לא שמענו אותם מגנים זריקות אבנים. זריקות אבנים זה כן מותר, כולם לא צריך לשאול בכלל, זה מותר בהר הבית. הגיע הזמן לשנות את המוזיקה. אלימות לא, זריקת אבנים לא. כל המקום הזה צריך לחזור להיות מקום קדוש, לשנות את המוזיקה. כן, תפילות כן, שמחה כן, אהבה כן, שנאה לא. וכל הדברים האלה צריכים להיות מאוד ברורים. הגיע הזמן לשנות את המוזיקה בהר הבית. אבל אתה רואה שחבר הכנסת יום טוב כלפון שילם בתפקידו, עלה להר הבית. היום ועדת החינוך של הכנסת מבטלת את הביקור בהר הבית. יש פה עד כנראה בתוך הבית הזה אנשים שלא רוצים שחברי כנסת יעלו להר הבית. זה הכל מתחיל מההנהגה. זה ההנהגה של כולנו. אני אומר גם ההנהגה הדתית, גם ההנהגה המדינית, גם ההנהגה המוסלמית, גם ההנהגה העולמית. מצליחים לשנות סוויץ', לשנות פאזה. כמו שאמרתי, לשנות את המוזיקה בהר הבית. כן, הר הבית, קיבלנו אותו במתנה, בניצחון מזהיר. לא היה כמותו בהיסטוריה האנושית. תוך 6 ימים, מדינה ב-19 מתגברת על 200 מיליון אויבים, ומנצחת וחוזרת לעיר הבירה שלה. 55 שנה הזנחנו את המקום, הגיע הזמן להבהיר דברים מאוד ברורים. אלימות בלתי נסבלת במקום הזה לא יהיה, לא יקום ולא יהיה. אנשים רוצים לשוחח, רוצים לדבר על הסדרים, בוא נדבר. אבל הגיע הזמן שהדבר הזה יהיה ברור. מוזיקה של אלימות לא יהיה בהר הבית, מוזיקה של תפילה כן תהיה בהר הבית. איך אתה רואה את הניסיון התנגשות בחבר הכנסת בן גביר? לצערי, אני לא מופתע בכלל. לפני שנה, כשמפכ"ל המשטרה אמר שבן גביר הוא האחראי לכל המהומות בארץ, זה החזיר אותי אחורה ל-2010, כשהממ"ז הוציא הודעה שיהודה גליק הוא האיש הכי מסוכן במזרח התיכון. מיד אחרי זה, הרשתות החברתיות היו מלאות באיומי רצח עליי, וזה התגלגל והפך להיות מציאות ב-2014. אני מזהיר מילים שמעודדות אלימות, ומסיתות לאלימות, ויוצרות דה-לגיטימציה למישהו, עלולות להתגלגל אחר כך לרציחתו. כלומר, כמו שהגיעו אליך, היו יכולים להגיע לאיתמר בן גביר? בהחלט, יכולים להגיע, והם מקבלים רוח גבית. הם מקבלים רוח גבית, כשהם שומעים שכולם, לא נורא, לא יצטערו אם יהרגו אותו. אגב, לצערי הרב, אותו סיפור עם הרב כהנא ועם גנדי, כשהם מזהים שיש איזושהי רוח גבית, וכך היה גם איתי, אני הזהרתי ואני אמרתי אז למשטרה, פה בכנסת, שבוע לפני היריות בי, אמרתי למפכ"ל המשטרה דאז, אמרתי לו, רבותיי, אני פוחד מדם ומסכנה בהר הבית, אנחנו צריכים להרגיע, וההרגעה מתחילה בזה, שאנחנו משנים את המוזיקה, והם אומרים חד משמעית, אפס סובלנות לשום אלימות בהר הבית. הר הבית, אנחנו צריכים להחזיר אותו להיות מקום קדוש. אני השבוע יוצא בקמפיין, תחת הכותרת, משנים את המוזיקה בהר הבית, יחד עם ישראל 55, עשרות ארגונים שיצאו בקמפיין לגייס תרומות למען ישראל, אני הולך על הקו, משנים את המוזיקה בהר הבית, ולדעתי, אני קורא לכל הציבור, בואו תצטרפו, בואו נקבל על עצמנו. אחריות על כולנו, שמשנים את המוזיקה בהר הבית.